מה נעדכם על הסרטוט הזה? כל פעם שאני משנה פה את המספר, משתנה הערך, כאן נעשה 3, והכל משתנה בהתאם. אני משנה את השם, בת אל הופכת להיות לאה, שימו לב, השם משתנה. איך עושים? בואו ניקח את הטבלה עצמה, קונטרול C, ונלך לגילון חדש, ונדביק אותו בעזרת אנטר. כדי לייצר את זה, אנחנו הולכים להוספה, ולוקחים גרף שוכב, במסגרת הצורות שלנו, אחד מהגרפים השוכבים. כאשר דאבל קליק על הקו, אני מוריד את המרווח, נניח ל-30%. מוריד את כל הרכיבים, אפשר לפתוח פה בפלוס וכל מה הכל לסלק. גם את הקו החיצוני בעזרת דאבל קליק על המסגרת. אני לא רוצה בצבעים ללא קו גבול, ללא מילוי. מה שנשאר כרגע, איך אנחנו לא קיבלנו כאן צבעים שונים, הוא נותן את אותו צבע, ומקודם ראיתי צבעים שונים. במסגרת הצבעים שאנחנו עושים, יש כאן למטה שני צבעים לפי נקודה. ויותר מזה, במסגרת הוספה, טעות, פריסת עמוד וצבעים, אפשר לנוע עם הצבעים ותראו כל פעם, הוא בוחר לכם סט אחר של חבילה צבעים. אז אני הולך על חבילה ירוקה. מה לגבי הנתונים? דאבל קליק, אז אני רוצה כאן את הנתונים, הולך לפלוס, דאבל קליק היה מיותר, תוויות נתונים ייתן לי את המספר, ואם אני אגיד לו כאן במשולש שאני רוצה את זה בבסיס הפנימי, נקבל בפנים. כמובן, אפשר לגעת בבית, להגדיל, לצבוע בלבן. לגבי מה שהיה בצד, די פשוט, אנחנו נסרטט אותו, הוספה יורים בציור שכזה, אני מצייר אחד, מסובב אותו ב-90 מעלות, אפשר ללחוץ על שיפט, ואז הוא נתקע. שם אותו פה, ומקטין כאן עם האפשרות ככה שהרוחב יהיה נכון בדיוק אותו דבר. אפשר בעזרת קונטרול להגדיל ולראות באמת שאתם מכוונים, כמובן ללא מסגרת, שאתם מכוונים נכון. יופי. אני לא יכול לעלות ולהוריד את הזה, אבל האפשרות היחידה זה רק כאן. אוקיי. קונטרול D משכפל אחד מהם, שם אותו פחות או יותר באותה צורה ליד השני, וממשיך עם הקונטרול D. בדרך כלל אנחנו נעשה אי התאמה, אז מומלץ כמובן לסמן את כולם. לעשות כאן במסגרת האישור, ישר לשמאל, רואים היה תיקון קטן, וגם בזר אנכית במידה והזזת משהו. לגבי הטקסטים, קודם כל תלכו לטקסטים ורק אחר כך נקבע בצבעים. כשאני רוצה טקסט, אני נוגע בצורה, בא כאן בתוכו, כותב שווה, בשורת הנוסחאות, ומצביע על השם דניאל, Enter. ואכן דניאל נכנס, עוד פעם. בא לכאן, עושה שווה למעלה, מצביע על יוסי, ו-Enter. וכך אני עובר על כולם. אוקיי. סיימתי עם הקטע הזה, ולגבי הסיבוב עכשיו. כשאני אעמוד כאן, ניתן דאבל קליק, אני רוצה לראות את כל האפשרויות כאן. אני מחפש את הטקסט. אז זה נראה לי לא רע. זה נראה לי לא רע. מילוי, והנחמד הזה. או, תיבת טקסט. כיוון הטקסט אופקי, אם אני אקח את זה ככה, קצת ברח לי, אבל אתם רואים שזה מתהפך ככה, לא טוב. ואם אני אקח באפשרות, אני קצת מעלה את התוכנה. אז אנחנו כאן... אני אקח את האפשרות השלישית, את זאת, הופ, זה יסתדר. יפה, אז כרגע אנחנו מסודרים. אני מעתיק את העיצוב הזה עם המברשת דאבל קליק פעמיים כדי לקבע לכל האחרים, כי קודם כל אני רוצה לטפל בבעיה הזאת, וכרגע נשארת הבעיה של הצבעים. כל הצבעים האלה שאתם רואים כאן נמצאים בדלי בשורה העליונה. זה אותם צבעים. אז לא קשה לחפש אותם, אתם רצים כאן, מוצאים אותם בקלות יתרה. זה למעשה הסט שלנו של הצבעים. האחרון עוד הצליח לי, אבל כאן אני לוקח את הקשה. יפה. אם אתם חפצים, נשיה באמת לבן וגדול. הפעם כבר לא להתיק בעזרת מברשת בגלל הרקע. לקחת לבן, להגדיל קצת, לא להגזים, ונראה לי שאנחנו מנצחים. בהחלט אפשרות יפה, הנה כאן דוד, שולה,
משתנה, בשולה עשתה 12 יחידות, משתנה, וככה הכל חי מולכם. אפשר לשבץ את זה, אפשר לשים פה אולי איזה מין עמוד, יש לי כרגע איזה הברקה, בוא נראה אם זה יצליח לי, במסגרת הקוביות, איפה הקוביות שלנו, הנה זה, או אפילו העיגול, אולי יותר טוב, אני עושה מין כזה עיגול, צובע אותו בצבעים, את העיגול הדרגתי לרוחב, ושם אותו כאן מאחורה, רק זורק אותו אחורה, ימין באחבר, עבר לרקע. והנה כאן שיבצנו את העיגול הזה בצורה שכזאת, או אם בא לכם שני צורה, לשנות אותו לקובייה, ועד הפעם הוא ממש קובייה לכל דבר. גם כאן למצוא את המקום המתאים, איך אני רוצה לשבץ אותו. והנה יש לנו כאן שלט נהדר עם כל אותם אנשים בצורה יפה ופשוטה. לא רע.